בוקר טוב, חודש טוב. אנחנו עוסקים בהלכות תפילה. אני רוצה לגעת בתפילת ראש חודש. בתפילת ראש חודש באמת אנחנו פוגשים סממנים של חג. אנחנו אומרים הלל, אנחנו אומרים מוסף, אבל לא תמיד אנחנו מרגישים חג. יסוד הראש חודש הוא שהקדוש ברוך הוא נתן לעולם יכולת להתחדש. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כוח ההתחדשות היא היכולת לתקן, היא היכולת לשנות את המציאות. והכוח הזה מופיע מדי חודש בחודשו. כאשר אנחנו שמחים בהופעת הלבנה, זה לא כי חששנו שהלבנה לא תופיע. זה כי אנחנו מבינים דרך המפגש עם תופעת הטבע הזאת, שיש כוח של התחדשות בעולם. שהקדוש ברוך הוא מאפשר לתקן, מאפשר לעלות קומה. ולכן ראש חודש הוא יום של חג. אמנם, החג הזה קצת נפגם. אומרים רבותינו שאחר חטא העגל עם ישראל נענש. נענש בזה שנלקח ממנו העוצמה, הקדושה של החג הזה. אגב, מה שמעניין לראות זה שהגברים נענשו, לא הנשים. מכיוון שאנשים לא חטאו בחטא העגל. ולכן זה ככה תופעה מאוד עמוקה שנשים חוגגות יותר את ראש חודש. באמת אנחנו פוגשים בימינו שיש יותר סעודות ראש חודש, יותר מפגשי ראש חודש אצל נשים. המקור הוא מקור קדוש. לכן מביא הטור שהיה מנהג שנשים לא עובדות בראש חודש, כמין חול המועד, כמין חצי יום טוב כזה. מתוך הבנה שאצלם נשאר היסוד המתוקן של החג הזה. אבל אנחנו בכל אופן ממשיכים להתפלל כחג, להשתדל בוודאי ביום הזה לסעוד יותר, להרגיש שיש ביום הזה פוטנציאל של התחדשות גדולה ושל אור גדול. אנחנו אמנם לצערנו, כמו שאמרתי, לא חשים את החג במובן המלא שלו, אבל בעזרת השם נזכה לתיקונו ונזכה להוסיף ולהתחדש בכוחות שהקדוש ברוך הוא נותן בעולמו. ברוכים תהיו, חודש טוב.